רק לא ליפול בעבירה. ואז תדעו אחים יקרים, אהוביי, יקיריי, השם ישמור עליכם ויגן עליכם אלף המגן לעולם, אמן. תדעו השבת קודש ואת עלית על כולנה. שבת כנגד כל התורה כולה. לכן הרבה אנשים לא יודעים שהם צריכים, אני מדבר למי שכבר שומר שבת, מי שכבר ברוך השם מחזיק את השבת ואומר לי הרב אני הולך איתה עד המוות, אני הולך עד הסוף, לא מי שמתנדנד איתה, מי שבאמת שומר את השבת יעשה תיקון לעוון חילולי שבת. הנה דבר בדוק, לא סגולה, בדוק. שאדם פגם בשבת הוא פגם במקור השפע, כי כל הברכה של האדם זה השבת. לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. השבת היא הפרנסה של האדם. ברכת אדוני היית עשיר זה השבת. הברכה של האדם זה השבת. התיקון הנפש של האדם זה השבת. לכן תמיד אני אומר לתלמידים, תמיד תלמדו, תעשו סדר על הלכות שבת. שאדם ילמד קצת הלכות שבת. אם הרבנית יושב איתה, אוכל איתה משהו, אין ברכה יותר גדולה. זה יותר גדול מספר דברים. מחילה, אל תכעסו עליי ואני לא חולק על אף אחד. מי שלומד תורה יודע את האמת. בא אליי איזה תלמיד של רבי ישע, אומר לי מה אתה חולק על הרב שלי? אמרתי לו למה? הרב שלך לא מסכים שלימוד ההלכה יותר גדול מספר דברים? הוא אומר לי אני לא יודע אבל נראה לי שלא. אמרתי לו בוא בכבוד שלח הודעה ונעשה שיחה עם הרב. והוא שלח הודעה והרב אמר בוודאי אמת הדברים. ודאי שהלכות שבת עולה על ספר דברים. ודאי שהלכות שבת עולה על ספר תהילים. ודאי שהלכות שבת עולה על שיר השירים. עולה על הכל. ודאי. ואנשים לא כל כך מבינים מה זה הלכות שבת. כי מי שלא לומד את ההלכות לא יודע לשמור שבת. הרבה אנשים אומרים לי הרב אני שומר שבת. מושקלה אתה שומע מוישה? הרבה אנשים אומרים אני שומר שבת, משה הצדיק. אבל הוא לא יודע לשמור שבת. אתה יושב לידו, אוכל את הדג, נפל עליו שמן, מה הוא עושה? משה מוציא את המגבון, חולצה עלתה לי 1,000, 1,200, לא יודע כמה. השבת שווה מיליארדים נשמה. הוא לוקח את המגבון ומתחיל שפשף. אני אומר לו אחי יקר, לך תדליק את המכונה כביסה, שים אבקה ותניע, עשה אח שלי. אותו הדבר. אסור. חס כלום, לא לגע, להוריד אותה. לא, תוריד אותה, אין בעיה. מחבס, ברור. מה צדיק? תוריד תחליף, בדיוק, תוריד תחליף. חייב ללמוד את ההלכות. תראו אותו מתחיל לחבס. אבל הרב, לכלוך יבש אפשר לעשות ככה. לכלוך יבש, כן, אין בעיה. אני אמרתי דוגמה של הרוטב של הדג. אם זה יבש, אין בעיה. אני ככה רציתי להביא עוגה לשכן, זה השתבח עבורי השבת, חתכתי אותה קוביות, לא שמתי לב, כל העוגה הייתה עליי. הלכנו רחוק, הרב. סייעתא דשמיא. מה צדיק? הלכנו רחוק. אדרבה, בעזרת השם, לאט לאט, שפחות שנדע את הכיוון. אבל היקר חייב לדעת את הכיוון, צדיק. אתה מבין אם הבבא סאלי חי, אתה בא לבבא סאלי עכשיו, נגיד הבבא סאלי עכשיו לחיה אותו, אומר עכשיו מוצאים כרוז, תחיית המתים, הבבא סאלי קם, כל מי שרוצה ברכה ועצה טובה מהבבא סאלי יבוא לנתיבות. מה קורה עכשיו? פקקים, כל המדינה עכשיו אצל הבבא סאלי. מי לא רוצה לראות את הצדיק? הבבא סאלי הקדוש אמר ליהודי בצרה גדולה מאוד. ואני אומר לכם, זה כמה דוגמאות, אם זה בעסקים, ואם זה אישה שחולה, לא עלינו, לא עליכם, ואם זה חס ושלום, בתי סוהר במשפטים שניהל, אמר הבבא סאלי עצה אחת, תתחיל ללמוד הלכות שבת ותשמור שבת. אני אומר לכם יותר גדול מספר דברים. כמה רבי ישעיהו פינטו דיבר על ספר דברים, נכון? שיחיה. כמה דיבר? כמה הפיץ את הספר? הלכות שבת יותר גדול. כל העניין של ספר דברים זה סגולה, זה דבר חשוב. יקר, חזק. אין מילים. אבל ברור שהלכות שבת, בלי שבת, אין לי עולם הבא בכלל. אם אני מחלל שבת זה כרת. השבת זה בסקילה, אם עשה במזיד. סקילה. יותר חמור מיום כיפור. שנבין מה זה שבת. שבת לא לעשות כלום, אחים יקרים. אני אוהב אתכם. שבת זה חולצה לבנה. או מתן היקר, בית כנסת. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. יש כמו יום השבת ללכת לבית הכנסת. תנוח אח שלי היקר, בלי טלפונים, חיים שלי. נשמה אחותי היקרה, בלי כלום, אל תצאי לבלות, אל תשרפי את הנשמה שלך. זה הפרנסה שלך, זה המזל שלך, זה השמירה שלך, זה הגנה שלך. כמה אנשים לא היו מתים אם היו שומרים שבת? כמה לא היו מתים אם היו שומרים שבת?
הזוהר הקדוש אומר חס ושלום מחללי אמות יומת. אדם שמחלל את השבת חס ושלום והוא רחום מכפר עוון. לכן דבר ראשון זה יום השבת, וזה הפרנסה הכי טובה שיש בעולם. לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. כי יש מרע שבת אל ישמר עיני. כל התורה כולה. אפשר שאלה? בבקשה מתן היקר שואל שאלה. יש כאלה שומרים שבת ואין להם דולר. איך כאלו שומרים שבת ואין להם דולר? תודה אחי היקר, תודה צדיק. נכון, יש ים כאלה. תקשיבו טוב. ברור שמח, יושב בשבת נחת עולם. אבל שאל שאלה מתן. השבוע בסייעתא דשמיא פתחתי להם את הרוחות מספרות. רבי יהודה פתיה עליו השלום, הבית מדרש. רבי יהודה פתיה מסביר ואומר, אדם שהוא בעל עבירות שיש בהם כרת. שימו לב משה, שים לב לשאלה ששאל מתן היקר. הנה רבא, תקשיבו טוב אחים יקרים, זה יהלומים. לא כל יום שומעים דיבורים כאלו אחים יקרים. צריך להחזיק את זה חזק, כי זה חוקי האלוקים. זה אור העליון שירד למטה. זה הדיבורים האלה, זה דיבורים של הקדוש ברוך הוא. זה זוהר, זה גמרא, זה מדרשים, דברי אלוקים חיים. שהאדם יבין זה המתכון של החיים. אומר רבי יהודה פתיה עליו השלום, אדם שומר שבת והוא עדיין בעוני, אבל למה? השבת היא מקור הברכה, יהיה לו ברכה. אבל אפילו שהוא בעוני, אני רוצה שתדעו, אין אדם בעולם ששומר שבת ואין לו את הסעודות שבת ואת הברכה בשבת. חייב שיש את זה. ברכת אדוני איתה עשיר נאמר על שבת. אבל פה מתן דבר איתי עכשיו איך לא זורמים כספים, נכון? לחיות יש, את הדג יש, לא? יש את הדג, את הבשר וכולי, יש, לא? אני יש לי אברכים, בלי עין הרע בן פורת יוסף, אומר לי, הרב אני לא יודע להסביר, אני מגיע לשבת שולחן מלכים. אין לי כלום הרב. השם דואג לדברים האלה. כן, השם דואג לדברים האלה, זה אמת. בורא עולם ציווה על סעודות שבת, השתבח הבורא בכל העולמות, זכור את יום השבת. רואה, זה משהו אומר לכבוד שבת, קונה לכבוד שבת. יגיע יום שבת, תהיה ברכה גדולה. אבל תדעו, אם אדם יש לו עבירות, שימו לב למה שאני אומר עכשיו, אם אדם יש לו עבירות, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זר על בטלה, חילול שבת, חמץ בפסח, חילה ביום הכיפורים, ולא עלינו לא עליכם משכב זכור בר מינן השם יצילנו, אלה 9 עבירות. יש 48 קרטויות, אבל הקרטויות המצויות בינינו זה מה שמניתי עכשיו, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זר על בטלה, חילול שבת, חמץ בפסח, חילה ביום הכיפורים ומשכב זכור בר מינן. מה שהעולם נכשלים, אז העבירות האלו ימנעו ממנו את השפע. השבת היא תציל אותו שהוא לא ימות בגין העבירות האלו. כן? כל זמן שהאדם נותן ולב לחזור בתשובה ולהתחזק, השבת היא הגונה מגנה ואצולה מצלה. כמו שנאמר על התורה, נאמר על השבת. כמו שאמרנו, לכו ונלכה כי מקור הברכה, כי יש שמירת שבת, אל ישמר עיני. השבת זה שמירה והגנה מאוד לאדם. לכן אמרנו, אם יש לאדם עבירות שהוא לא תיקן, שעליהם כתוב אחרי תיקראת הנפש ההיא מהמאה. אם אדם חס ושלום בעל נידה, או בעל גויה, או בעל אשת איש, הוא לא ידע שהיא אשת איש. זה בחורה שהיא פרודה, היא לא קיבלה גט, היא פרודה כבר שנה, אבל היא יוצאת למועדונים, מבעלה וכולי, מחכה לגט מבעלה. היא אסורה לכל דבר, זה אשת איש לכל דבר. פרודה זה השטן, יצר הרע נתן לזה איזה שם עדין כזה, אתה יודע, היא פרודה, מחכה לגט, אני לא הרסתי את הבית, הרב. הם כבר לא זה לא שפירקתי את הבית. אחי היקר, פירקת את הבית, את בית המקדש פירקת. פירקת את הבית של אלוקים, ברור. נכשלת באיסור קטלני, באיסור חמור מאוד, וחייב לעשות תיקון. ומי שהיה עם הרבה בחורות, ולא יודע ימין ושמאל, שידע שהוא חייב לעשות תיקון לעוון אשת איש. הבן אישך אומר תעשה את התיקונים בלי שום קשר שנפלת בהם. מישהו אמר לי, אני אגיד לך הרב, אני לא נפלתי במשכב זכור, אבל אני רוצה לעשות את התיקון הזה. אני לא יודע מה הייתי בגלגול שעבר, וזה אמת, כי האדם לא יודע במה הוא חסום. האדם לא יודע במה הוא חסום. היה איזה יהודי יקר בא אליי, עשה תיקון לאשת איש וגויה, אבל שבת הוא לא תיקן, הוא היה חסום שנה. הוא אומר לי הרב, עשיתי את התיקונים, מה שהיה עשיתי, למה אני עדיין חסום שנה? למה זה לא נפתח? כי אין דבר כזה שאדם עושה תיקונים וזה חסום. אין דבר כזה בעולם. צריך לעשות בדק בית עם עצמי, לשבת עם הרב, והרב אני רוצה שיחה. הרב לא יכול כרגע, אני רוצה שיחה בטלפון, אני רוצה לדבר עם הרב, כמה דקות. הרב, הייתי, עשיתי, הלכתי, באתי, הרב, אתה רואה פה זה משהו לא בסדר? אז הרב מתחיל לפתוח את הדברים, אז נדברו יראי השם, ויקשב השם
ויכתוב ספר זיכרון. יש סייעתא דשמיא. אדם שמתייעץ עם תלמיד חכם, אדם שמתייעץ עם רב, בורא עולם יכוון אותו לאמת. הורני אדוני דרכך, אהלך באמיתך, אני אלך באמת שלך. למה? כי אני מחפש את האמת. יש אחד יגיד לך, מה הרב מבין יותר טוב ממני? זה בעל גאווה, הוא סתום, הוא נמצא בתוך כלוב מסגר, הוא לא מתכופף לתורה, הוא לא נכנע לפני הרבנים, אין לו דעת תורה להתייעץ. זה סכנה גדולה שהאדם אומר מה הרב יודע יותר טוב ממני, כי הרב ב2000 שנות אור. בוא תסביר לי איזה תוספות כזה קטן. אתם רואים את התוספות? כמו שאני מראה לכם ככה, יש את הדף של הגמרא, יש מצד ימין רש"י, מצד שמאל תוספות. תוספות כזה קטן, דיבור בכתובות, למדנו אותו חודש וחצי. חודש וחצי אנחנו רק על התוספות, 6 שורות בתוספות. סוגיה בגיטין, סוגיה בזבחים, סוגיה בפסחים. אחרי כל הסוגיות לך תוספות תחזור, עכשיו תבין את התוספות, עכשיו אתה יכול להמשיך את הגמרא. תוספות כזה קטן. ואם אני אתן את זה לבן אדם, אני אגיד לו, קח, תקרא את התוספות הזה, תסביר לי. על הרב, לא ימצא לו יד ולא רגל. הוא אומר לי, מה הרב יודע יותר טוב ממני? רב שברוך השם למד ש"ס, פוסקים, תלמיד חכם, יושב באוהלה של תורה. מה יודע יותר טוב ממך, יא צדיק נסתר? השם ירחם והוא רחום יכפר עוון. לכן שהאדם יקבל על עצמו דעת תורה ויתייעץ עם החכמים וישאל ויחפש ויחקור, כי ברוב יועץ תשועה, אמרו חז"ל. רוב יועץ, אם אני אתייעץ ויבדוק וילך וכולי, יהיה תשועה, יהיה ישועה גדולה. לכן אחים יקרים, אני אומר לכולם, אתה רוצה פרנסה הכי יקר? תכבד את השבת, שמור אותה, קודם כל לשמור. אני שומר שבת, עכשיו שיהיה לך בגדים יפים לשבת. שאלה. כן. עכשיו אני לא נוסע, לא מעשן. הטלוויזיה של הילדים דולקת, לא יודע מה, רואה טלוויזיה, לא מדליק אותה, לא כלום. זה בעיה. פאבל שואל שאלה יפה, הרב אני רואה. כדין מעשן סיגריות. שאלת גם אם אתה לא, לא, שומר והאישה לא ממש שומרת, לא. או הפוך. לא, פאבל אומר אני הכל שומר, עושה הכל שומר, רק הטלוויזיה דלוקה. תגיד, רואה, הבנתי טוב? כן, העין זזה אבל בטלוויזיה, רואה. הבנתי, אבל לא נוגע בטלפון, לא מחבל, לא מדליק לו כלום, נכון? נכון? תגיד. תשמעו, אנחנו מדברים עכשיו על אדם שהוא בהתחלה שלו, מתחיל. כמובן שהאדם כבר ברוך השם מתקדם וכולי, זה כבר צעדים יותר, אין שאלה. אבל נגיד שהאדם כרגע, זה המצב, זה המציאות, הרב. זה המציאות, הרב, אני רואה טלוויזיה, הרב. זה המציאות שלי. אז אני אעשן, אני אסע, חס ושלום. חס ושלום. כי זה נקרא זילותא דשבת, זה לא כבוד לשבת. אבל אני לא עושה הלכות שבת, לא מלאכות שבת, לא נוגע במלאכות שבת. הרב, אני בחדר שלי עם הסדין, שם את הסדין, מוריד את הסדין, ואני מבין שאני בטעות, מבין שעדיין אני לא מכבד את השבת כמו שצריך, אבל אני שואל שאלה, זה כמו להדליק סיגריה? ודאי שלא. זה נקרא שאני שומר שבת, אני שומר את השבת, אבל עדיין חסר את הכבוד של השבת, שלא יזילות את השבת. חס ושלום שכן יעבור ישמע, יגיד אליהם חללים שבת, חס ושלום יכול להיות גם חילול השם, יכול להיות חס ושלום יחשדו בו שב וכולי. הלוואי ולא. אבל אם זה המצב כרגע, ודאי שאני לא מעשן ולא נוסע, אני נקרא שומר שבת. אני שומר שבת, חסר בכבוד שבת, חסר בקידוש השם, שחס ושלום שהאדם לא יעשה דבר כזה, יהיה לו ברכה גדולה. יוריד את זה, יוותר על זה, ילך טיול, פצח גרעינים, ישירו שירים, יישב עם המשפחה, יראה שאפשר להתגבר. אני אומר לכם, בקלות אפשר להתגבר. שהאדם איתם, את טעם השבת, הוא לא ירצה להפסיד את זה לעולם. בדוק. וכל מה שאדם מתפרנס בשבת, שידע שזה הולך למקומות לא טובים. וזה גם בדוק. לדברים לא טובים, לצרות, לדברים אחרים אני לא רוצה להגיד. השם ישמור ויציל. אבל שידע שאין בזה ברכה בממון הזה. הממון שאדם מייצר בשבת זה הולך לדברים לא טובים. ואני מכיר הרבה חברים שיש להם עסקים ועובדים בשבת עדיין לא שומעים, זה הולך לעורך דינים, לקנטינות, לבתי סוהר, לתרופות, לדברים לא טובים, ואנשים לא מבינים את זה. וואלה הרב, אני מכניס הרבה, זה חבילה, כל יום מכניס 20-30 אלף שבת, בשבת, מי שיש להם את החופי ים וכל זה, ושתייה על הים וכל מיני וכולי, תדע זה על האיסטר, אחי יקר, אני אוהב אותך, זה פצצת אטום. למה? זה לחטיא את הרבים, זה לחלל שבת בפרסיה, זה דברים קשים מאוד. לכן השבת צריך למסור עליה נפש בכל הכוח. ומי שכבר שומר שבת,
יש לי את השבת בידיים, הרב, אני רוצה לעשות תיקון. אני רוצה את הברכה, ברכת אדוני, היא תעשיר. אני רוצה את התיקון של יום שבת, לתקן את השבת. אז מי שעושה את זה, אני אומר לכם, בדוק ומנוסה. תבחנו אותי. שנפתח הרבה שפע גדול בעזרת השם. הפרנסה מבורכת. כן. מישהו שומר שבת. שאלות, עכשיו נעשה קצת שאלות. נעשה שאלות, רגע. ניתן לבעל הבית פה, יש פה פרוטקציה. יש לו עסקים בחו"ל. גויים, יש בעיה עם זה? יש לאדם עסקים בחו"ל. שבת זה שבת, מה זה משנה? יפה. עכשיו, באמת יש שאלה. אתה יהודי. אשריך. לא תעשו כל מלאכה ביום השבת. אבל אם המקום שם עכשיו באמת מתקשר לאיזה בחור, אומר לי הרב, יש לי מכונה בארגנטינה, מכונות של שתייה. והמקום הזה הרב, מתפרנס בשבת, זה בא אליך, מה זה משנה? נכון, יש גוי שהוא מעסיק שם ועושה שם את כל העניינים וכו', וזה נבלע בתוך עכשיו באמת נשאלת שאלה, אם יש יהודים שקונים שם, יהיה אסור. אם נעמיד שבאמת כולם גויים, בשביל לא להפיל יהודי כאילו? בדיוק, שלא תכשיל אותו. ויש עוד עניינים בהלכה, לכן שואלים רב, זה בארבע עיניים, הרב שואל כל מיני שאלות וכו', יש, כן, אבל יש צד יותר, במקום שכולם גויים, רק גויים. כן. קודם דיברנו על זה שעכשיו האדם לא שומר שבת, אוקיי? אין לו חלק לעולם הבא, כף הקלע לא עולה, נכון? הנשמה יורדת למטה, בר מינן. ולא עולה. מי שמחלל שבת. מי שמחלל שבת. ואפילו עשה תורה ומצוות. ואפילו... שמר תורה ומצוות, שמר, פה עושה ברכת המזון, נטילת ידיים, ציצית, כל מיני וכו'. לא עולה. מת, ירד לבור, מחלל שבת, לית לחולקה בעלמא דעתה. אין לו חלק לעולם הבא. חס ושלום. הוא ינקה, יעבור גלגולים, כף הקלע, יעבור איסורים קשים. אחרי שיעבור את הכל, יקבל שכר. אם לפני שנפטר, עשה? שמר? כן. שמר בעל תשובה, זהו, לא יזכירו לו כלום. אם אדם הספיק לשמור לפני שזה חזר בתשובה אמיתית, לא יזכירו לו כלום. אבל ההפך, שמר שבת, פתאום חזר בשאלה, תקופה שנה, חצי שנה מת, איבד הכל. איבד הכל, זה מה שרציתי לשאול. רחמנא ליצלן. אז זהו, אם באדם... אני כבר צדיק, אני כבר איתך עכשיו שאלות. ניתן קצת. רגע, אבל שנייה, דקה, יש לי שאלה, דקה, אבל זה חשוב לי לדעת. רגע, צדיקים, כן, אני שומע צדיק יקר. אבל כבוד הרב, אם כן. באמת עכשיו הבאדם היה לו כמה שנים פה שמר שבת, הפסיק, ירד, חזר, הלך, בא, אותו דבר עם השבתות הכוונה, אוקיי? כן. עכשיו, בסופו של יום, הבאדם שמר איזה 2-3 שבת, ואחרי זה הפסיק לשמור שבת. לוקחים, אחרי 120 הוא עולה למעלה, לוקחים לו את זה? את השבתות גם שהוא שמר, לפי ההלכה, כהכל. אם אדם מת בלי שבת, אחרי היקר, עיין בנביא יחזקאל, בפרק י"ח, פסוק כ"א, בנביא יחזקאל. שימו לב למה שאני אומר עכשיו. כתוב בנביא יחזקאל, לא אחפוץ במות הרשע. בורא עולם אומר, אני לא אחפוץ במות הרשע, כי משובו מדרכו הרעה, חיו יחיה לא ימות. כל פשעיו אשר עשה, לא יזכרו לו, אם הוא עשה תשובה. בצדקתו אשר עשה, חיו יחיה. כך כתוב בנביא יחזקאל. וההמשך שם, לפני ואחרי, הנביא מדבר שם על עניין של אדם ששמר, וחז ושלום באחרית ימיו עזב הכל. עזב הכל, לא ייזכר לו צדקותיו. כך כתוב מפורש. אדם יפתח את הנביא יחזקאל, פרק י"ח, פסוק כ"א, יראה את הדברים בפנים, מפחיד, פחד פחדים. אחים יקרים, תדעו לכם צדיקים, אני כבר את השאלה, תדעו לכם צדיקים. אני יודע, הרבה אנשים הולכים לרבנים, תעשה לי קמע, תעשה לי זה, נראה לי עשו לי כישוף, עשו לי זה, עשו לי זה. אני רוצה שתבינו, חילול שבת זה לא 1000 פעם כישוף. אי אפשר לתאר כמה זה סוגר את המזל של האדם, והנשמה נחתת. ברגע שהאדם עולה לאוטו מניע, האדם מדליק סיגריה, הנשמה היא מסתלקת ממנו, הוא מקבל רוח רעה בר מינן. כל מיני גיהינם שולטים בו, הוא נהיה משהו אחר לגמרי. ולכן באים על האדם חרדות ומחלות וצרות, לא עלינו לא עליכם, וגירושין ואבלות ואלמנות וילדים חולים, לא עלינו לא עליכם. חילול שבת זה הכי חמור לפני אלוקי השמיים. אני אומר לכם את הדבר הזה, זה יסוד ושורש האמונה של האדם. לכן המדרש אומר, אין לו מחילה עולמית. מה שזה לא נאמר על הרבה עבירות קשות. על חילול שבת, אם מת, נפטר מן העולם, ירד למטה, אין לו מחילה עולמית, ולית לחולקה בעלמא דעתה, ואפילו יש בידו תורה ומצוות ומעשים טובים, לא ינקה ממדינה של גיהינם, ואין לו חלק לעולם הבא. ישב לידי יהודי יקר, אמר לי הרב, שאלתי את הרב שלי, הוא אמר לי שהוא לא ראה כזה דבר כתוב. אז אמרתי לו, תפתח דרכי הקדוש ברוך הוא, פתח אוצר מדרש תנאים, תראה שם בעוון חילול שבת, תראה את רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, וזה לא גוזמה. חילול שבת זה לא גוזמה, חילול שבת מחלליה מות יומת. מן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. שמעת שבת, שומעת כל התורה כולה. מן דמחלל שבת, מחלל אורייתא כולה.
שנבין מה זה שבת. ופה זה השמירה של הילדים שלך, שמירה של האישה שלך, זה השמירה של העסק, הפרנסה, אתה יוצא בחוץ, אחרי שבת אתה עושה הבדלה, מרים את הכוס, שיהיה ברכה. מי שלא מבדיל לא רואה סימן ברכה לעולם. לא לערבב את האורות של שבת עם יום חול. צריך מאוד להיזהר בהבדלה של מוצא שבת. מאוד, מאוד. שם זה הכספות. שם זה הכספות. שאמרת שבת, תכניס עכשיו את כל השפע לכספות. מה זה הכספות? זה הבדלה. של לשמור על האורות של שבת, שזה לא ייכנס ליום חול, שזה הסטרא אחרא. לכן, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, ואינו שומע הבדלה מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. אפילו שמר שבת, לא רואה סימן ברכה לעולם. זה דברי רבי צדוק בפרקי אליעזר, פרקי דרבי אליעזר פרק כ'. היה איש אלוקים קדוש, היה איש אלוקים קדוש, צדיק יסוד עולם. פרקי דרבי אליעזר, כמו שאתם אומרים, הזוהר הקדוש, ככה זה פרקי דרבי אליעזר. פרק כ' אמר רבי צדוק, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. לכן אני מודיע לכל אלו שעושים הבדלות בבית כנסת. הוא אומר לי, הרב, אני שומע את הרב בבית כנסת. לא טוב, אחי היקר. אתה ברוך השם שומר שבת, שעושה הבדלה, גם בבית שומרים שבת, אתה שומע בבית כנסת, זהו, הם לא עושים בבית. לכן כולם אצלנו בבית יודעים, בלי הבדלה לא עושים כלום. הרי אסור לאכול, אסור לעשות מלאכה, שום דבר, עד שאתה לא עושה הבדלה. לכן ההבדלה תביא לכם ברכה גדולה לבית. ברכה, יפה מאוד. שאלה